ואנחנו רוצים להגיד שלום להולוגרמה של מר שמעון פרס. הנה זה על ה... וואו! טכנולוגיה! זה 3D היום! עוגיות בדפדפן! כן. מספר מסליקה! וואה! מיפוי פחים בעירייה הומניטק! כן! אם בואו לאכול איתי. כן, כבר נדבר על זה, אבל המצב הפוליטי... חמישה אנשים שנפגשים כל הערב לחפש שערות בקובי בשביל טיסה לאיטליה יזב זבק. כן, כן, זה... כאילו הם לא שמעו בחיים על טילים של הדקה ה-90. לא, זה לא בגלל... כמה עונות עוד נקבל מתחרות ההתעללות בדייניסים הזאת? יש כאלה שגם מכינים אותם טוב. זו מדינה קטנה, כיצד נשארו אנשים ללהג? כן, אבל אדוני... והמנות, ידידי וידידי. תודה רבה. ההולוגרמה מדברת על... אילו מנות? על המנות שלי. צועה על החיים שלי. לא. תוכנית הבישול היחידה שבוודאות לא תשבור לך את הדיאטה בלילה. תתפלל. מי בשם אלוהים רוצה לאכול מיד של פוליאמורי? לא. אוי, מעניין מה תכין המרוקאית המבוגרת. טוב, אה, חיים, איזו הפתעה, פאק. כן, אבל התקרית הדיפלומטית עם לוב... כל מנעים איזה שם מתחכם. דואט של תחול ומרגז, מי ביקש את הדואט הזה? מרק של סבתא פנינה עם קרוטונים שובבים. כן. הנה אשור לקובנה. כן, אבל אדוני ההולוגרמה, בואי. ואל תקרא לי הולוגרמה. מה? אם אחרי הניקודים הללו במונית... הם לא נושאים דוך רס בינמו ללחם חוותה להתפרק על איזה הרייס. סחתן על העדכון, אדוני ההולוגרמה, סחתן על העדכון. ומדוע? מה? שלא תדחפו כבר את כל הצמחונים לפרק ספיישל אחד ונגמור עם זה. לא בטוח שלא היה. מדוע כל אם חד הורית שרוצה לתגן מוח של בת יענה צריכה עכשיו לשבור את הרס ולהכיל להם מנה מקשיו וטעינים? אתה צודק. אתם קוטים לה את השבונג. כן. אבל אדוני... תסלחו לי מאוד, ידידיי וידידיי. ברור. אבל הפרק היחיד שיכול להיות שווה העונה, זה לראות את המתמודדים רואים בעצמם את הפרק עם הבחור שהגיש להם מנות מן הפח. היה כזה, נכון. מול זה בהחלט יכולתי להתקרקר עם איזו סחיבה טובה. כן. מספיק כבר עם הליוק הצפוי של המוזנחון עם הספת ריש המתפררת. כן, המתפררת. למה אני צריך לשבת כל הפרק על הקצה של האדום במתח? מה הם יגלו אצלו בנשיקות קרובית? כן, אבל שוב הפגנות בקפלן ורצינו לשאול אותך... בואו לאכול אצלי יותר, בואו לפתוח אצלי את הג'ורה. הבן אדם עוד לא הסתובב כדי להביא להם את העיקרית וכבר מתנפים לו על הכיש. אבל זאת התוכנית, מה לעשות? יושבים אצלו במזווה מול המצלמה ושוחטים לו את הרב רבי. כן, מסתובבים, כן. חבורה של כפויי טובה, צפויים. מחמיאים לו על הריהוט ובשנייה שהבן אדם מתכופף לתנור כדי להוציא את המושטים המקולקלים הם כבר פוצחים בי מסע השחרות. כן, אבל אדוני... אומרים שהבית מזכיר מקלט של ויצו. ההולוגרמה של שמעון פרס. הרי אני בחישב אחרי זה עם כל המשפחה בסלון ויצפה. נכון. פאק מי פייס. כן, אדוני, עוד כמה... איפה קיבין עם הדנסי גדי? שיגאל אותנו מהסחיאדה הקולינרית הזאת. נכון, דנסי גדי. ברור, ברור. להתחלק, להידפק, להסתדק, לצרוח בקרית, ללכת גויאבות. ללא ספק ללכת גויאבות. לשלם חצי-חצי ולבנות על נשיקה בחדר המדרגות. לא. להמציא סיסמה לאתר של הבנק ולהגיד אני אסגור. לא קורה במציאות. לרדת לילד באוטובוס עם חבר'ה צירי ולבנות על שינה בנסיעה. לא. לשרוף על מישהי את כל המסיבת גג בלי לוודא שאין לה חבר. להאמין שבקיץ הבא כן תלבש את החולצה הזאת. לא, לשאול את המלצר מה טעים פה. רמז לא המנה הזולה, בבי. כן. חדשנות. מה? טכנולוגיה. מי עשה לו גוף? עריכת הודעות בוואטסאפ. לא שאלתי שאלה אחת עדיין. כיסא גיימינג. וואו. כפתור דלג. וואו, לא. טבלה של אימי גזם. ביל הייד. אוהו. ביל הייד. טייפר זרחוביץ' עם שון ורון.